והיא פשוט אמרה לי במילים האלה, ציפי, הצלתי את הנישואים. הגיעה אליי לקוחה, מהממת, יפהפייה, שהתחתנה כמה חודשים קודם לכן. ופעם ראשונה, והרגשתי עליה שהיא קצת ככה מדוכדכת. במהלך הטיפול היא נפתחה מעט, וגם אני נפתחת אליה, זה הדדי. ואז היא שיתפה אותי שבעלה זה מאוד מאוד מציק לו, כל הסיור שנהיה לה בפנים. הרגעתי אותה שבתהליך נכון אנחנו נתגבר על השערות. זהו, היא הלכה הביתה. אחרי כמה טיפולים היא חזרה אליי. כמובן שעדיין לא סיימנו את הטיפולים, אבל הפנים כבר נראו אחרת, כבר היא בלי שערות, היא מסתובבת בלי שערות. היא באה אליי עם חיוך גדול, והיא פשוט אמרה לי במילים האלה, ציפי, הצלתי את הנישואים. וזה מאוד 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 ריגש אותי, כי דבר ראשון, היא זכתה בחזרה בביטחון שלה, ובפנים החלקות והיפות שהיו לה קודם, וגם עדיין היה לה, אבל הן עכשיו חלקות. וגם הניצוץ בינה לבין בעלה חזר, שזה מעל הכל.